ליבסקינד, אמת זה מעניין. קלמן, אני כבר לא יודע מה אני צריך לעשות כדי לשכנע אותך להוריד טיק טוק ולצלם סרטונים. מה עוד אני צריך לעשות? להוריד יחד עם הטיק טוק והסרטונים 20 שנה. וואה, אל תדאג. תעבוד על זה. פשוט תדמיין שאתה צעיר ב-20 שנה, מה כבר יכול לקרות? סולימן, תודה רבה לך. תודה. הערב בעצם העניין, חייל צה"ל, רב טוראי דניס זינובייב, נהרג מפרימון בחדרו. אנחנו נפתח בעניין הזה. שמואל רוזנר ינסה להשוות כאן בין מחאות הימין נגד ההתנתקות ונגד הסכמי אוסלו, למחאת השמאל נגד הרפורמה במערכת המשפט. אלוף גרשון הכהן יהיה איתנו בסוגיית איזוח המנהל האזרחי, ואיר אטינגר עם סדרת כתבות על ההיסטוריה של ש"ס. הפסקה של דקה ואנחנו מתחילים. צוללת זה דבר מורכב מאוד, וכל טעות קטנה עלולה לגרום לאסון. אי אפשר לתקן את הצוללת כשהיא מתחת למים. אנחנו, אזרחים עובדי צה"ל, אחראים על ההחזקה של הצוללת, על הטיפולים שלה, על השדרוגים. בתוך הסדנה נצבר ידע של מעל 35 שנה, וככה עוברים אחד לשני. כשיש מבצע ומלחמה, כולנו פה מהבוקר עד הערב. כאזרח עובד צה"ל, אני מרגיש חלק בלתי נפרד מצה"ל. אני בתור אזרח עובד צה"ל, גאה להיות חלק מהמערכת הצבאית. המשפחה שלי גאה בי על מה שאני עושה פה. אתם מבינים את המשמעות של התרומה שלנו לביטחון המדינה, וזו השליחות שלי. אני חושב תמיד על הלוחמים. בסופו של דבר, החיים שלהם זה האחריות שלנו. כדי שצה"ל יעמוד במשימותיו, אנחנו, צה"ל ומשרד הביטחון, חייבים לשמר את העובדים הטובים ביותר. אנחנו מחויבים לכלל האזרחים עובדי צה"ל לדאוג לשיפור תנאי השכר והעבודה שלהם. אזרחים עובדי צה"ל, מקצוענים בשירות הצבא. רועי שרון, שלום. שלום. רב טוראי דניס זינובייב, חייל צה"ל, נהרג בהתפוצצות רימון בחדרו. מה אנחנו יודעים נכון לעכשיו על האירוע הזה ועל מה שקרה שם? אתמול בלילה במגורים בבח כפיר פלגה שמיועדת, הם עדיין חיילים בהכשרה, אבל מיועדים לשרת בסיירת חרוב, ממש בקרוב. מדובר על אוגוסט 22, כלומר הם כבר אחרי שלב הטירונות. מתפוצץ שם רימון בתיק של החייל שנהרג. איך הרימון הזה הגיע לתיק? ככל הנראה החייל, שהפקל שלו, כלומר התפקיד שלו במחלקה לפי מה שאנחנו מבינים, זה להיות חייל שיורה מטולים. זה לא רימון שזורקים באמצעות הידיים, אלא באמצעות רובה. במהלך בשטח אימונים, באחד התרגילים שהם עשו, הוא מוצא את הרימון הזה, זה רימון נפל. זה לא רימון שמסופק לו מתוקף אותו החייל שיורה רימון עם מטול. והוא בניגוד לכל הנהלים שיש, כי בדרך כלל כשרואים נפל צריך להקיף את זה בסרט סימון, להרחיק את כולם, מזמינים חבלן ואז הוא מפוצץ את זה, הוא לוקח את זה אליו. מכניס את זה לתיק, ובניגוד להנחיות, מכניס את זה גם למגורים. אנחנו לא יודעים עדיין מה הוא רצה לעשות עם זה. אולי הוא סיפר לאחד החיילים, אנחנו עדיין לא יודעים אם הוא רצה להשתמש בזה באחד התרגילים, אם הוא רצה לקחת את זה הביתה, אם הוא רצה לשחק עם זה, אבל אתמול לא היה משחק עם הרימון הזה. הוא היה בתוך תיק, ככה אנחנו לפחות לפי התחקיר הראשוני, ויכול להיות שהתיק הזה חטף ביתה או נפל או משהו כזה, ואז הרימון הזה מתפוצץ. הוא נהרג, חייל נוסף נפצע קשה ועוד שניים נפצעים קל. אנחנו בשנה עמוסת תאונות כאלה, נכון? כן, היו תאונות אימונים, גם תאונות מבצעיות באימונים וגם תאונות אימונים. הייתה ירי דו צדדי גם באגוז וגם לוחם נחשון נתן פיטוסי. היו תאונות מסוק התעלף, שם זה לא הזנחה של, או הפרה של הנחיות בטיחות. והיה תאונה בשריון שנהרג לוחם בשריון, גם שם זה לא היה מזלזול, עדיין לא ברור בדיוק. אבל בשורה התחתונה, צהל, קודם כל יש חקירת מצח אחרי כל תאונה כזאת, ויש ועדת מומחים שבודקת, ואז הם מסיקים מסקנות, ולפעמים מוצאים לקחים גם אישיים. וצהל כן נאבק ומנסה לצמצם את זה, אבל גם צריך להגיד שזה לא יעזור, כמה שצהל מאוד ינסה, בסוף אם חייל מחליט לקחת רימון, וחיילים, יש להם אופי של חיילים, וזה יכול לקרות, כמו שאנחנו רואים, אם חייל מחליט לקחת רימון, ולהכניס את זה לתיק שלו, ולהכניס את זה למגורים, אף אחד לא יעצור את זה, אבל את רוב התאונות, תאונות המבצעיות האלה, משחקים בנשק, משחקי בטיחות, לפני שבועיים חייל נהרג ממשחק בנשק במגורים, חייל במשטרה הצבאית, בסופו של דבר, כמה שיאבקו, רוב ההנחיות האלה, רוב התאונות האלה אפשר למנוע, אם היו מתחשבים כן בהנחיות האלה. ההנחיות האלה נכתבו בדם,
כמו שאתה אומר, בסוף חייל אחד שלו. מה צהל עושה בעקבות האירוע הזה, חוץ מתחקיר? יש איזה... אז גם, יש ועדת מומחים, מתחקירים עדיין את החיילים, לא כולם אתמול ממש תפקדו בתחקיר הראשוני, ונסו להבין איפה הוא נאסף, האם החיילים ראו שהוא אסף, זה לא, הוא לא הלך בלילה וחיפש שם בשטח אימונים. סביר להניח שכן היו חיילים שראו אותו אוסף את הרימון הזה ומכניס לתיק, והיו יכולים לנפנף, להגיד למפקדים, להגיד לו מה קורה, מה אתה עושה, אז הדברים האלה כרגע עדיין בבדיקה של צה"ל. רואי, תודה רבה. תודה. עמיחי שטיין, שלום. שלום, קלמן. אתמול הפגנה גדולה בתל אביב נגד הרפורמות המשפטיות. היום ראש הממשלה מתייחס להפגנה הזו, נשיא המדינה אולי לא להפגנה, אלא יותר למצב. נתחיל קודם כל בנתניהו עצמו, שהוא לא מתרגש מהמספרים, ואני ישר מציע שנשמע מה הוא אמר היום בפתח ישיבת הממשלה להפגנה אתמול. חבריי ואני, שרבים מהם נמצאים כאן מסביב לשולחן, אמרנו זאת אין ספור פעמים. ומיליוני אזרחים שהצביעו עבור מחנה הימין ידעו על הכוונה לעשות רפורמה מקיפה במערכת המשפט, ויותר מזה, הם דרשו זאת מאיתם. אז הוא אומר, אם אתם רוצים לשחק במשחק המספרים, אין לי בעיה. הוא אומר, אנחנו הבאנו מיליונים ביום הבחירות לפני כמה שבועות. יותר אנשים הצביעו לנו מאנשים שיצאו לכיכר אתמול. נכון, הוא אומר, ואותם אנשים גם ידעו שהם מצביעים על רפורמה במערכת המשפט, כי אנחנו שומעים בימים האחרונים כל מיני טענות, שלכאורה הליכוד לא חשף את הרפורמה הזאת לפני הבחירות, אז נתניהו עונה להם, אנשים ידעו שהם מצביעים על רפורמה, אמרנו את זה כמה וכמה פעמים, ולכן הטענה הזאת מבחינתי לא מחזיקה מים. הוא כן אומר שאנחנו כמובן נקיים דיון מסודר בוועדת החוקה ובגופים השונים על החוק הזה, אבל הוא אומר, הטענה הזאת שכל מיני אנשים לא ידעו על מה הם מצביעים, או הטענה של לפיד היום שצריך לעשות משאל עם, כאמור, זה מבחינתי לא מקובל בכלל. מי שמנסה להרגיע או איכשהו... להביא את שני הצדדים לשבת לאותו שולחן, זה נשיא המדינה הרצוג, שקודם כל הוא אומר, אני לא בטוח בכלל שאני יכול להצליח במשימה הזאת, והוא אומר, ולמרות הכל, אני מתכוון לנסות, בוא נשמע אותו היום. אני מכבד את הביקורת כלפיי, אבל אני כרגע מתמקד בשני תפקידים קריטיים, שאני מאמין שמוטלים עליי כנשיא המדינה בעת הזאת, למנוע משבר חוקתי היסטורי, ולעצור את המשך הפילוג בעם. אני מודה בכנות שאינני בטוח בהצלחת המהלך. יש רצון טוב מצד הגורמים השונים, אשר האחריות מוטלת עליהם. אבל הדרך עוד ארוכה והפערים משמעותיים. כן, לקח על עצמו תפקיד רגיש, כשהסיכוי לרתב מהממטירה משני הצדדים די גדול. נכון, הוא הולך להיפגש בימים הקרובים וגם שבוע שעבר עם... אין שוחח עם נתניהו, עם יריב לוין, עם שופט בית המשפט, נשיאה בית המשפט העליון, גם לפיד אמור לפגוש אותו, הם הקרובים למעשה, נסה להגיע לאיזשהו פשרה. אגב, הביקורת הזאת שהוא מזכיר בתחילת דבריו, מתייחסת לטענת המפגינים, מדוע הוא לא משמיע את עמדתו, או את קולו, או מה הוא חושב על הרפורמה הזאת, הוא אומר, אני נמצא כאן כדי לנסות להרגיע את הדברים, נשיא המדינה, מה שנקרא, לא מצופה להביע את עמדתו, אלא לנסות לגשר על הפעמים ואיך, על הפערים ואיכשהו לא להרגיע את המצב. לא אמור להיות חבר קואליציה וגם לא חבר אופוזיציה. נכון. ובשבוע הבא כבר מתוכננות, או בשבת הבא, מוצאי שבת הבא, שתי הפגנות, שתי קבוצות בשני מקומות שונים. הם הצליחו לריב מהר מאוד, נכון. הפגנה איחוד והפגנה מאוחד. נכון, למרות שההפגנה לכאורה הייתה הצלחה, כלומר 80,000 איש הגיעו בגשם שוטף, זה הולך להתפצל בשבוע הבא, הולכים גם להעביר את זה למקום שהטענה היא שיותר אנשים יכולים להיכנס לשם. עוד גופים מנסים כמובן לרכוב על גל ההצלחה של ההפגנה, אמרו, זה הצליח יפה מאוד בגשם, אולי בלי גשם זה הצליח עוד יותר טוב, ולכן עוד גופים נכנסים, עוד גופים מפצלים. והשאלה הכי מעניינת אולי, יו"ר האופוזיציה, לא הכי מעניינת, אבל אחת המעניינות היא, יו"ר האופוזיציה לפיד לא הגיע להפגנה השבוע, האם משהו יגרום לו כן להגיע להפגנות בשבוע הבא, גם אם לא ייתנו לו לנאום בכל זאת? הוא מצהיר בכל מקום שהוא מתנגד למחאה הזאת, אבל להפגנות עצמן הוא לא טורח להגיע. תודה רבה, מיכאי. גילי כהן, שלום לך. שלום, קלמן. מנכ"ל משרד החוץ הבא הוא איש שעד היום נאסר עלינו לפרסם את שמו. מי האיש? לא רק שנאסר עלינו לפרסם את שמו, גם היינו צריכים להשתמש בכינוי שלו, מעוז. היום נחשף, הוא יוצא מן הצללים אל האור, ובמקרה הזה יוצא בדרך אל משרד החוץ. מדובר ברונן לוי, הוא איש שירות הביטחון הכללי, צמח בשב"כ, היה מפקד יחידה מבצעית בשב"כ, התמחה ברצועת עזה, בלחימה בטרור.
עבר אל המטה לביטחון לאומי יחד עם מאיר בן שבת, כשהוא מונה להיות ראש המטה לביטחון לאומי, והופקד על ראש אגף מזרח תיכון ואפריקה. והמטרה באמת הייתה לקדם את הקשרים בין אותן מדינות לבין ישראל, וכך קרה. אז רשימת המדינות שעליהן היה אחראי מעוז ברקימת הקשרים והנורמליזציה, אפשר למנות את סודן ואת צ'אד ואת מרוקו, שהן מדינות שכמובן הלכו לכיוון נורמליזציה ונרמלו את היחסים עם ישראל, וגם מדינות שלא עשו את המהלך הזה בסופו של דבר, כמה קשרים שעדיין נותרו חשאים. בסדרה שפרסמתי לפני שנה, סודות השלום, על כל מאחורי הקלעים של הסכמי כן. אברהם ובכלל המגעים החשאים של ישראל ושל מדינות ערב, ראיינו את מעוז רונן לוי, בוא נשמע את שסיפר, סיפור די מעניין על הדיפלומטיה ובכלל המגעים הללו עם מדינות ערב, בוא נשמע. אני אוהב אננס. אחת המדינות, האננס שם היה באמת משהו מיוחד. וטעות שעשיתי, שאמרתי בארוחה שאני אוהב אננס. ואז בדרך חזרה, אני מגיע לשדה, והמפתחים של הנשיא מגיעים עם ערימות של אננס. כשאני אומר ערימות, אני מושבניק, זה כמעט משטח, והנשיא הביא לך מתנה. עכשיו, אין לי מטוס פרטי, אני בטיסת קונקשן. מה תעשה עם זה? תפוס אותי בצד, הבחור אומר לי, אם אתה לא לוקח את זה, זה העלבה הכי גדולה לנשיא. אמרתי לו, תשמע, אני קונקשן, תשלח את זה. אני, אין לי מה לעשות. קיצור, זה הגיע לנדבג. מה שהיה עצוב לי, שלא יכולתי לקחת את האננס הזה. זה אננס שהיה נשאר לדורות. סיפור נפלא. תגידי... אננס... כן, גילי, הרקע שלו, הניסיון שלו, ההיכרות שלו עם מדינות, המדינות שאותנו מכיר, זה משהו שיכול ללמד על הכיוון שאליו רוצה משרד החוץ ללכת, שר החוץ, אולי ראש הממשלה? לחלוטין, כי בזה הוא התעסק. תראה, בסדרה אני גם שואלת אותו, היה איזשהו שלב שבו הייתה תחושה שהפעילות הזו של המל"ל, הפעילות הסמי-דיפלומטית, סמי-חשאית של המל"ל, קצת דורכת על הרגליים של כמה ארגונים, של המוסד ושל משרד החוץ, ושאלתי על זה בשיחה ארוכה איתנו, שאפשר גם להקשיב לה בפודקאסט שלנו, והכל כמובן ביוטיוב על הסדרה הזו, והוא אומר, כשמנרמלים יחסים, צריך לפעול בפינצטה ולא בתזמורת. אז מהרגע שהמינוי של מעוז, רונן לוי, יאושר בממשלה, הוא יהיה האחראי על התזמורת הזו, האחראי על משרד החוץ. זה כן מלמד מה הכיוונים שמשרד החוץ בראשות שר החוץ אלי כהן רוצים להגיע אליהם. אגב, זה לא הפעם הראשונה ששר החוץ, או יותר נכון שאלי כהן רוצה למנות את מעוז למנכ״ל שלו. בזמן ממשלת נתניהו גנץ, הוא רצה שהוא יהיה מנכ״ל מנכ״ל המשרד לענייני מודיעין. אבל אז התחילו החיכוכים בתוך הממשלה, ולא הובא שום מינוי לאישור הממשלה. אז הנה, הפעם זה קורה רק לרשות משרד החוץ. נאמר שמעוז יחליף בתפקידו את דיפלומט ותיק 30 שנה במקצוע, מנכ״ל משרד החוץ היוצא אלון אושפיז. הוא צפוי להיכנס לתפקיד אחרי חפיפה מן הסתם, ואחרי שהמינוי הזה יאושר בממשלה. קצת מורכב וסבוך עניין החוץ אצלנו, נכון? בממשלה הזו. הרבה אנשים נוגעים במאת נושאים. אתה רוצה שנפרוט את שרי החוץ? קדימה. אז תראה, יש את שר החוץ אלי כהן, יש את השר לנושאים אסטרטגיים, שהוא רון דרמר, שאחראי על פי רון דרמר, שים לב לנושאי מדיניות החוץ הבאים, הקשר עם המאבק באיראן, הקשר עם הממשל האמריקני ומגעי הנורמליזציה והרחבת הסכמי אברהם. יש גם שר עמיחי שיקלי שהוא, יש לו אמנם תפקידים מגוונים, אבל הוא גם אחראי על המלחמה ב-BDS. מה שפעם היה משרד לעניינים אסטרטגיים. יש כמובן גם את שר התפוצות והעלייה וקליטה. ושרת ההסברה לא קשורה? מה היא אמורה להסביר? לא את העניינים האלה? אני לא סיימתי, קל. סליחה, חסר סבלנות. הרשימה עוד ארוכה, רגע, כן, בדיוק. יש את שרת ההסברה וגם שר המודיעין, שאחראי על קשרי מודיעין עם מדינות זרות. ובוא נודע על האמת, גם לראש הממשלה ולשר הביטחון יש נושאים של מדיניות חוץ. אז באמת הרשימה ארוכה מאוד, ולא כל כך ברור איך העסק הזה ינוהל וינוהג, אבל אתה יודע, זה מה שהממשלה הזאת מביאה, 31 שרים. כן. גילי כהן, תודה רבה לך. המשימה ארוכה. תודה. תודה, תודה, גילי. האלוף במילואים גרשון הכהן, שלום לך. שלום, ערב טוב. ערב טוב. ויכוח נוקב בין הרמטכ"ל המסיים אביב כוכבי לבין השר בצלאל סמוטריץ' באשר ל... עניין שנקרא לו בגדול אזרוח המינהל האזרחי. עמדתך שלך?
שמעתי היום גם את הרעיון שלך עם אלוף ניצן אלון. ניצן אלון. כן. במקום שבו עומד הרמטכ"ל, אני קודם כל יודע להגן עליו שהעמדה שלו איננה מונעת ממניפולציה פוליטית. Mm-hmm. היא מונעת מהבנה עמוקה של תפקיד המינהל האזרחי. ומצד שני, האינטרס של בצלאל סמוטריץ' לקחת אחריות על עניין המינהל האזרחי, גם לו יש מניעים לגיטימיים. זאת אומרת, אין פה מישהו שהוא רשע, שרוצה לקחת למישהו משהו שהוא זדון. אז בסעיף הראשון הסרנו את סוגיית הרשעה. אוקיי, עכשיו ניגש לעניין ענקי. העניין הענקי מבחינת הרמטכ"ל, מינהל אזרחי, במיוחד באופן שהתפתח בעשרות השנים האחרונות ובמבצעים האחרונים, וזה נכון היום גם למבצעים שעושים האמריקאים, שעושים כוחות אחרים בכל מקום בעולם, זה רכיב בתוך מערכה כוללת. הטיפול באוכלוסייה הוא חלק מרעיון מערכה. זה מסונכרן על ידי מפקד מערכה. עולם ומלואו נתון בסיפור הזה של קשרי המינהל האזרחי והמטפש עם הרשות הפלסטינית, עם האזרחים הפלסטינים במרחב, ובין היתם הם גם רכיב שיש לו נקודת מבט מודיעינית מקבילה ואלטרנטיבית לזו של אמן, וכך תופסים את זה. ועל זה אגיד לך בצלאל סמוטריץ', אין לי בעיה שמי שלא יהיה בצבא ימשיך לעסוק בסוגיה הפלסטינית, אבל עדיין אין סיבה שאזרחי מדינת ישראל ימשיכו להיות תחת קצין בצה"ל, או לקבל, או להצטרך לקבל אישור משר הביטחון כשמשנים תב"ע אצלם משתי דירות לדירה. אז אנשים שעסקו בזה, כולל אנשים שהיו ראשי מינהל אזרחי, כולל מי שהיה מתאם הפעולות בשטחים, קמיל אבו רוקון, בהחלט אומרים, כן, זה אפשרי, בואו נראה איך מסדירים את זה. למה זה אפשרי? מכיוון שבכל הקשור, נגיד בצורה הכי קונקרטית, להרחבה של בית אל ולתוכנית מתאר שיש בה מדרכות וכיכרות, באמת למה זה עניין לסנכרון על שולחן המטה הכללי, וזה באמת לא מגיע לשולחן המטה הכללי. אבל העניין בכללותו הוא מכלול שלם של נקודת עבודה שמוכוונת על ידי דרג מדיני. נכון שהמינהל האזרחי נראה בעיניים של האינטרס של המתנחלים, וגם באינטרס של לא רק מתנחלים, גם באינטרס שלי כרצון של אינטרס לאומי, דיקה את התפתחות היישוב היהודי במרחבי יהודה ושומרון, אבל זה לא בגלל המינהל האזרחי, זה בגלל שהוא מימש את הוראות משרד הביטחון והממשלה. מבחינה זאת, הדבר העיקרי שצריך להיות, יותר מאשר שתי מערכות שמתקשות לסנכרן ביניהם, צריכה להיות הבנה ברורה של מדיניות ממשלה, מה אנחנו רוצים שיקרה ביהודה ושומרון, והעניין ברור, חייבים להרחיב את ההתיישבות, חייבים לסלול כבישים רחבי היקף. אבל גרשון הכהן, למה אפשר לסנכרן ביניהם? יש הרבה מערכות שמסתנכרנות, גם צה"ל כשפועל במרחבי יהודה ושומרון, כצה"ל, צריך מדי פעם לייצר איזה ממשקים עם ראש המועצה הזאת, או עם יישוב כזה בוודאי. או אחר. כלומר, הקטע הזה של צבא ואזרחים נפגש כל הזמן. אז גם פה יהיה מישהו במינהל האזרחי שיהיה אזרח, והוא בממשקים הנכונים ידבר עם הצבא. לא, בין היתר זה קורה. בהמון תחומים, בלי שהרגשנו, לא, למשל, בית ספר או גן ילדים באופרה, לא עובדים דרך קצין במינהל אזרחי, זה עובד ישירות דרך משרד החינוך, וקופת חולים בבית אל עובדת ישירות דרך משרד הבריאות. זאת אומרת, בהרבה היבטים זה כבר מזמן עובד ככה, ולא המינהל האזרחי מנהל את חיי האזרחים היהודיים. ולכן השאלות העיקריות הן לא במרחבים שבהם בקלות אפשר להגיע לחלוקת גזרות מי אחראי על מה. אלא במדיניות כוללת, וגם בהבנה שהמינהל האזרחי על קציניו, זה ידע מקצועי מבצעי שהצבא זקוק לו, בעיקר אל מול התושבים הלא יהודים במרחב. אבל למה צה"ל צריך להחזיק קצין שיהיה אחראי על ארכיאולוגיה? אין דרך אחרת לעשות את זה במרחב הזה, שלא על ידי הכרזת סיפוח, כי בתנאים הקיימים שאין למדינת ישראל ריבונות, הריבון הוא אלוף הפיקוד. אין מה לעשות, במציאות הזאת... אבל אתה עצמך אמרת, את מערכת החינוך במעלה אדומים, לא צה"ל מנהל.
עשו את זה בשקט מתחת לשולחן, כמו עוד הרבה דברים, ואנחנו רוצים שזה יקרה, ואנחנו רוצים שענייני הארכיאולוגיה כעניינים של אינטרס לאומי, של שימור מורשת לאומית יהודית שנמצאת במרחב, בוודאי תהיה אינטרס לאומי, אבל זה עניין של הנחיה ברורה של דרג מדיני למינהל אזרחי, ומתאם פעולות בשטחים, בוודאי, כפי שכולם יודעים, הוא לא מינוי רק של רמטכ"ל, הוא אמנם חבר מטה כללי, הוא מתאם פעולות הממשלה בשטחים, ובאמת ראוי שהממשלה, ובמקרה הזה ראש הממשלה, על האינטרסים שלו ושר ביטחון ורמטכ"ל, יגיעו בהבנה משותפת לשאלה מי הוא ראש מינהל אזרחי ומי הוא מתאם פעולות בשטחים, אבל הוא קצין בצה"ל. כן, ויש צורך כן, שהוא יהיה קצין בצה"ל. כן, אבל זה קורה גם היום. כלומר, נדמה לי שמדרגת תת-אלוף ומעלה, שר הביטחון צריך לאשר בכל מקרה, ושר הביטחון הוא אזרח והוא פוליטיקאי. נכון, וגם אם יש שם... גם כשאתה מונית לדרגת אלוף, פוליטיקאי חתם על המינוי שלך. לגמרי, לגמרי, לגמרי. ברור, אבל זה שר אחד בראייה כוללת, ובין היתר אין דבר כזה ששר ביטחון יכול להחליט על מינוי אלוף. הוא יכול לאשר את האלוף. כן, ברור. זאת אומרת, הרמטכ"ל צריך להביא לו את הרשימה, הוא צריך להגיד לו, אלה המומלצים, כן. אלה המועמדים, ביניהם יש דיון שהוא מאוד מאוד אינטימי, ואני מקווה ששר הביטחון ידע לעשות את הדברים לטובת כולם, כי מצד האינטרס של התפתחות ההתיישבות, בוודאי חייב להיות פה גלגל תנופה חדש. האלוף המילואים גרשון הכהן, תודה רבה לך. תודה רבה, ואני אקבל את... הצלחה בדבר הגדול הזה. תודה, תודה. נצא להפסקה קצרה, אחריה ננסה להשוות כאן בין מחאות הימין למחאות השמאל, מהעבר אל ההווה, כבר חוזרים. התחזית בחסות. יש ביטוח משכנתה. יש ביטוח משכנתה של ליברה. ליברה. ככה משנים סדרי ביטוח. אניס מטבחים, בקרוב אצלכם. חזית בחסות. יש ביטוח משכנתה. יש ביטוח משכנתה של ליברה. ליברה. ככה משנים סדרי ביטוח. אניס מטבחים, בקרוב אצלכם. אלישבע רומנו. השם הזה אומר לך משהו? לא שמעתי בחיים על האישה הזו. ובכל זאת השם שלה מופיע בסיפור שלך, זה לא מוזר? זה הדבר הכי יפה שמישהו כתב אי פעם. אבירם, אתה תכף חשוד ברצח. וואו, זה בלגן. אבירם כץ, סדרה חדשה. ראשון הבא בכאן 11 ובישומון כאן בוקס לטלוויזיות חכמות. אורזים לי את החדר. ביי, טלוויזיה. כמה משחקים, אדל. יא, ביי. שים את הטלפון לעשרה ימים, אוהב אותך. אימא, אני לחוץ. פתאום נהיה ביחד ומדבר ו... לאמא היה הכי קשה. היא לא רגילה להיות בבית. משהו הציף אותי, הבנה ש... לא לבד. אנחנו ביחד. אנחנו פה. אתה רוצה בושה, אתה לא מעלה שאני עושה את זה. אני לא יכולה להיפתח ככה לבן אדם שהוא כמו קרח. אני מרגישה שהוא חווה סטרס רצוני. לא כולם בנויים מזה. כמה כל הבית צריך להחזיר לה? מה השלחתי, רגיל? הצירה הזאת עושה משהו. דייט. במרפסת? שאין כלום ויש ביחד. מי צריך רהיטים? תגידי לי. מתחילים מאפס, עונה חדשה. ראשון הבא בכאן 11 ובכאן בוקס. היישומון החדש לטלוויזיות חכמות. התוכנית בחסות... אני אגיד לכם יותר מזה, לא משנה מה מחכה לי בחוץ, טורנדו לוקח. יש ביטוח משכנתה. יש ביטוח משכנתה של ליברה. ליברה. ככה משנים סדרי ביטוח. הציעו לנו דיור מוגן רגיל, אבל רצינו יותר. יותר מדיור מוגן. דיור מאושר. בית בלב. אניס מטבחים. בקרוב אצלכם.
סובלים מבריחת שתן? תחבושות ותחתוני ספיגה בריז ליותר שעות של שקט. ערב טוב לכם, זה מה שצפוי לנו בחדשות הערב בחמש דקות לשמונה. כל המספרים והפרשנויות על מדד המחירים שמתפרסם הערב, האם מחירי הדיור בדרך למטה? גם העניין הזה, החייל שהותקף באכזריות בידי נערים בצפון תל אביב אחרי שניסה להפריד בקטטה, משחזר בשיחה עם כתבתנו. וגם מהערב, סדרת כתבות חדשה, כוח שס. יאיר רטינגר בפרויקט מיוחד 40 שנה אחרי הקמת התנועה, ורגע לפני ההכרעה הדרמטית על עתידו של אריה דרי. יצטרפו אלינו לחדשות הערב בכאן 11, בכאן בוקס וביישומון כאן. שלום, ערב טוב. ערב טוב. אתה מנסה להשוות בין המהלכים שמובילה הממשלה היום אל מול עמדת מחנה השמאל לבין ההתנתקות והסכמי אוסלו שהובילו ממשלות אז מול עמדת הימין. ההשוואה הזו, לאן לוקחת אותך? תראה, קודם כל ההשוואה הזאת אני חושב נדרשת משום שאנחנו נמצאים בימים מאוד מתוחים וצריך לנסות להבין לאן אנחנו הולכים מהם. כלומר, צריך להסתכל קצת על ההיסטוריה הישראלית כדי לזהות א' שכבר היו אצלנו משברים חמורים מהסוג הזה שהם לא בהכרח הובילו לסוף המדינה, זה בצד הלהירגע ובצד הלהיות מתוח. צריך לזכור שגם בתקופת ההתנתקות וגם בתקופת אוסלו היו כאן במדינה רגעים מאוד מתוחים, היו הפגנות גדולות וסוערות, הייתה התנגדות גדולה למהלכים של הממשלה. בתקופת ההתנתקות אני חושב שהשבר בצד ימין היה שבר גדול, אבל הדמיון היה דמיון קצת יותר חלש, משום שבסך הכל התמיכה בהתנתקות הייתה תמיכה יותר משמעותית מכפי שיש היום למה שנקרא המהפכה המשפטית או הרפורמה המשפטית. גם בכנסת תוכנית ההתנתקות עברה ברוב יותר גדול. אבל זה בדיוק הפוך למה שמסבירים לנו עכשיו. ההסבר עכשיו הוא שהרוב לא יכול לדרוס את המיעוט. אתה נותן דוגמה שאתה אומר שבה הרוב היה עוד יותר גדול והמיעוט היה עוד יותר קטן. ונדמה לי שככל שהמיעוט יותר קטן, לא שהוא היה קטן, אז צריך יותר להיזהר מלדרוס אותו, לא? אז אני, קודם כל אני מסכים שצריך תמיד להיזהר בכבודו של המיעוט, ותמיד מוטב להגיע למהפכות בהסכמה מאשר בדריסה. נדמה לי שכאשר חוזרים לאוסלו בתחילת שנות ה-90, אז אנחנו מוצאים אירוע דומה הרבה יותר, כי ממשלת רבין של אותם ימים הלכה למהלך שמהתחלה לא הייתה לו תמיכה משמעותית של רוב הציבור הישראלי, וגם הרוב שהיא גייסה בכנסת כדי להעביר את הסכמי אוסלו היה רוב מאוד דחוק שהושג בתרגילים כאלה ואחרים שהכשרות שלהם, נאמר בלשון יפה, הייתה מפוקפקת. אני אתן לך אבל שמואל עוד הבדל אחד בין אוסלו וההתנתקות לבין המהלכים המשפטיים הנוכחיים. כן. לפני אוסלו רבין זיכרונו לברכה לא סיפר לציבור מה הוא הולך לעשות, אולי להפך, והפתיע אחרי הבחירות. שרון, אותו דבר עם ההתנתקות. נכון. כאן אי אפשר להגיד את זה. יריב לוין כבר הרבה מאוד שנים הולך עם העניין הזה, כל קואליציית הימין ציפתה והלכה לקלפי כדי לקבל מהפכה שכזו, לא דומה. נכון, לא, אני מסכים איתך שבמובנים מסוימים זה לא דומה. כאשר אתה מסתכל מה לטובת מישהו ומה לחובת מישהו, אז הנקודה שאתה ציינת היא בהחלט לחובתה של ממשלת רבין ולטובתה של ממשלת נתניהו. יש דברים אחרים שהולכים בכיוון ההפוך, ונדמה לי שמה שחשוב לציין זה שגם אוסלו וגם ההתנתקות היו אירועים שבהם הממשלה קיבלה החלטות מדיניות. הן היו החלטות מדיניות מאוד שנויות במחלוקת ובלתי הפיכות במובן מסוים. ההחלטה שמקבלים עכשיו היא החלטה שונה במובן זה שהיא החלטה על שינוי כללי המשחק, ונדמה לי שבאיזשהו אופן החלטה על שינוי כללי המשחק היא החלטה שמלחיצה הרבה יותר את הצד השני, משום שכללי המשחק זה מה שיש לנו כאשר אנחנו לא מסכימים. כלומר, זה יותר מלחיץ אבל מלבוא עם שופל ולהרוס ל-10,000 איש את הבית באופן שאתה אמרת בצדק, הוא בלתי הפיך. אי אפשר להגיד תבוא הממשלה הבאה, תחזיר את הבתים האלה. את זה אולי אפשר, אם מחר יהיה רוב אחר יוכל לשנות. זה יותר מלחיץ במובן זה שבחברה מקוטבת ומשוסעת סביב עניין כמו החברה הישראלית כיום, כאשר אתה לא בטוח שכללי המשחק מחר יאפשרו לך להמשיך ולבלום את הממשלה או להשפיע על הממשלה או לבחור ממשלה חדשה, הרצון שלך להשפיע עכשיו ולא לחכות לאחר כך הוא רצון מאוד חזק. אבל שוב, אתה צודק, יש דברים שהיו אז יותר חמורים מעכשיו, משום שההחלטות היו בלתי הפיכות. יש דברים שעכשיו הם פחות חמורים, משום שעכשיו גם אם הממשלה תחליט על מהפכה משפטית, יכולה לבוא ממשלה אחרת בעוד שנתיים ולהפוך הכל בחזרה. זה כמובן
כמובן לא יביא אותנו למצב של יציבות, אבל אולי במובן מסוים זה יכול להרגיע את האופוזיציה שנמצאת עכשיו במצב רוח מאוד לוחמני. והשאלה הבאה היא מה עושים ביום שאחרי את ההתנתקות. בהתנתקות אנחנו זוכרים מה היה ביום שאחרי. אנשים עזבו את הבית שלהם בגוש קטיף, נשקו את המזוזה וחזרו אל החברה הישראלית לתרום, להניף את הדגל ולהגיד תפילה לשלום המדינה. פה אני לא יודע לאן זה הולך. כן, אף אחד עוד לא יודע. זאת שאלה מצוינת, ואני מודה שבמידה מסוימת מה שהכי מדאיג אותי עכשיו הוא היום שאחרי, משום שכרגע יש הפגנות ויש מחאה, וישראל בעצם נערכת לאיזה מין קרב על השאלה אם תהיה חקיקה, אבל אנחנו יודעים שיש רוב לחקיקה הזאת, כלומר בסבירות מסוימת ואולי אפילו גבוהה, בתוך כמה שבועות הממשלה והכנסת יעבירו את הרפורמה, ואז האופוזיציה תצטרך לשאול את עצמה מה לעשות, כאשר יש לה בעצם שלוש אפשרויות עיקריות. אחת זה להגיד, אוקיי, הפסדנו בקרב, אנחנו ממשיכים הלאה בתקווה שהמדינה בכל זאת לא תתמוטט. השנייה זה להגיד, אנחנו לא מוותרים ומחכים לחילופי שלטון כדי להחזיר את הגלגל לאחור. והשלישית היא להמשיך את המלחמה למרות שהרפורמה עברה. אני חושב שמצב הרוח שאנחנו מזהים כרגע באופוזיציה הוא מצב רוח של להמשיך להילחם, ונדמה לי שמוטב היה שראשי האופוזיציה ישבו עכשיו ויחשבו מהו הפלן בי שלהם. זה קצת כמו נניח איראן והנושא הגרעיני. נורא קל לדבר על השאלה איך נמנע מאיראן להגיע לפצצה גרעינית. כן, השאלה מה אתה עושה כן. ביום אחרי שהגיע לפצצה גרעינית. האם אתה נערך אליו לפני או שאתה אומר עד אז אני מחזיק באמונה שזה לא יקרה, ואני מתחיל לחשוב על זה רק ביום שאחרי. נדמה לי שמוטב לחשוב עכשיו כדי שלא נגיע למצב שבו הקיצונים ביותר הם אלה שמכתיבים את המהלכים ביום אחרי שהממשלה מעבירה את ההחלטה הזאת. כן, אני לא רואה את האופוזיציה היום, שלא ברור לי מי בכלל מנהל אותה או מנהיג אותה, יושבת וחושבת על איך הסיפור הזה הולך להיגמר, אבל אוף עם הדמיון שלך, לאן אתה חושב שזה יכול ללכת? תראה, אני חושב שזה יכול ללכת לכל מקום, מאי ציות אזרחי, או מה שאנשים נוטים לקרוא לו מרי אזרחי, ברמות הנמוכות שלו והנסבלות שלו. נניח שמחר יחליטו המון אנשים שהם לא שולחים את ילדיהם לבתי הספר ולחינוך הממלכתי במחאה על זה שהממשלה היא לא מספיק ממלכתית ביניהם. אז זה כמובן צעד שהוא מאוד מרחיק לכת, אבל הוא צעד נסבל במסגרת זה שהוא לא ממוטט את מוסדות המדינה. לעומת זאת, אם התוכנית ליום שאחרי תהיה תוכנית שתופקד בידי הקיצוניים, ואז נגיע למצב שבו הרחובות יושבטו, או המדינה תושבט, או נגיע לסיטואציה של אלימות מרחובות, שהיא כמובן הסיטואציה החמורה ביותר, אני חושב שזה מצב שמאוד רצוי לא להגיע אליו, לכן מוטב לנסות ולסרטט מראש איזה שהן אפשרויות לצעדים שהם צעדים קשים, חריפים, אבל במסגרת מה שהחברה הישראלית יכולה כן, להחזיק איתו מעמד, ולא ללכת רחוק יותר גם מזה. גם צריך לדעת שאנחנו אף פעם לא הולכים אחורה, כלומר, מה שיקרה עכשיו ינסח את הכללים למאבק הבא, והמאבק הבא יגיע, הוא תמיד מגיע. טוב, ואנחנו נמצאים באמת בסיטואציה, ונדמה לי שנשיא המדינה, כאשר הוא מנסה ללכת בין הטיפות, לספוג גם את היריקות מימין וגם את היריקות משמאל, כי הוא מסרב להתבטא לצד זה או אחר, הוא מנסה לשמור על הנתיב הזה כן. של אחריות, שבו ברגע המכריע הוא יוכל לצאת כדי לרקום איזו פשרה שתמנע מהחברה להתפרק. שוב, זה רגע מאוד עדין, כבר ראינו בו כמה פעמים, הצלחנו לעבור אותו, אבל בחלק מהמקרים ממש בקושי, לא הייתי רוצה שנתקרב לזה שוב גם בסיבוב הזה. שמואל רוזנר, תודה לך. ערב טוב. ליאל קייזר, שלום. שלום, קלמן. המדד מתפרסם עכשיו. המדד מתפרסם ממש עכשיו, עברה דקה וחצי בערך מאז שנתונים יצאו חמים מהתנור. מה הוא אומר? מה הוא אומר? רוצה להתחיל באינפלציה או בדירות? בכותרת של האינפלציה ואז נרד לדיור. אוקיי, אז נתחיל ברע ונעבור לטוב. בסדר, גם זו אסכולה. אז מדד המחירים לצרכן, ראינו, לא היו בו הפתעות, אבל הוא פשוט רע. המדד טיפס בדצמבר ב3.1%. זה בהתאם למצופה, זה אומר שהאינפלציה ב-2022, כשאנחנו מסתכלים על כל השנה, היא 5.3%. קצב התייקרויות שגבוה ביותר מ2% מהטווח העליון שקבע בנק ישראל. כן, וכשאנחנו אומרים אינפלציה, הדבר הבא שאנחנו אומרים זה ריבית, אז אם בחודש הבא בנק ישראל אמור לקבל שוב החלטת ריבית, כשאנחנו רואים את האינפלציה ממשיכה לטפס אחרי 6-7 העלאות ריבית, אנחנו יכולים להעריך בזהירות שהריבית תמשיך לעלות על כל המשמעויות של זה.
אז בואו נדבר על הדיור. נדבר על הדיור. המדד טיפס באוקטובר-נובמבר ב-0.3%. פעם אולי הייתי יושבת כאן ואומרת לך, קלמן, הדירות ממשיכות להתייקר. עלייה נוראית. אלה חדשות רעות, אבל האמת היא שבהתחשב בזה שבשנה החולפת, כמעט בכל אחד מהחודשים, ראינו זינוק של 0.9%, 2% בחלק מהחודשים, עלייה של 0.3% היא ממש בלימה של הזינוק במחירי הדירות. אנחנו יכולים לראות שבחלק מהערים, באוקטובר-נובמבר, בחלק מהמחוזות, אפילו נרשמה ירידה, וזה קשור לאינפלציה, כי זה קשור להחלטות הריבית של בנק ישראל. אנחנו רואים בחודשים האחרונים נתונים של קיפאון, אנשים לא קונים דירות חדשות, והמשקיעים לא קונים, והזוגות הצעירים לא קונים. וראינו את הקבלונים עושים כל מיני שטיקים, רק לא להגיד שהם מורידים מחירים. הם אמרו שהם יתנו לך מטבח במתנה, וסבסוד למשכנתא, ואלף ואחד דברים, כדי לא להוריד מחירים. עכשיו אנחנו רואים שיש תחילה של ירידות בחלק מהמחוזות. אז זהו, כל זה לסיכום של 2022, אנחנו מפנים אל השנה החדשה שהצפי בא, לפחות אם אנחנו ממשיכים ככה. אז תראה, ביחס למחירי הדירות, הערכות הדי מקובלות הן שאנחנו נראה את המחירים ממשיכים לרדת, כי בעצם הנתונים הם של אוקטובר-נובמבר, בניגוד למדד שאנחנו רואים את דצמבר, זה מראה לנו מה קרה בחודשים מוקדמים יותר, כשאנחנו יודעים שגם בנובמבר, גם בדצמבר, נרשמו ירידות במספר העסקאות. אז אם אנשים לא כל כך קונים, אז הקבלנים נאלצים קצת להוריד או קצת להסתפק בפחות. הערכה היא שאם הריבית תישאר כל כך גבוהה ולאנשים יהיה קשה לקחת משכנתה ויהיה קשה לקנות, אז המחירים של הדירות בהחלט יבלמו, זו הערכה המקובלת. לגבי האינפלציה, אשרי המאמין בבנק ישראל מקווים שתכף מתישהו נראה את שלל העלאות הריבית שלהן, 0.1% ל-3.75% בכמה חודשים בלבד, עושות את העבודה ועוצרות את המחירים, אבל בוא נשאר, אנחנו ספקנים. נחיה ונראה, כל פעם שנייה שאני אומר את זה. בעזרת השם. ליאל, תודה. תודה, קלמן. שלום. שלום לך, קרבא. סדרה שלך על שס תשודר החל מהערב במהדורה. הסדרה שתתמקד ב... תתמקד במעט אספקטים של שס, כי שס זה מלא אספקטים, ויש מלא ספרים על שס. אגב, פאנפקט קטן, אין מפלגה פוליטית שנכתב עליה כל כך הרבה כמו על שס. לא מפאי ההיסטורית. לא מפאי, לא ליכוד, אף אחד. מדף הספרים על שס, גם של ספרים של עיתונאים, גם ספרים של אקדמיים, הכי גדול. ויש הרבה מאוד היבטים. יש את ההיבט החברתי, יש את ההיבט הפוליטי, יש את ההיבט לא יודע, הכלכלי, כל מיני דברים שקשורים לשס. אז אנחנו נתמקד רק בשלושה היבטים כאלה, ואחד מהם, שאיתו אנחנו נתחיל, זה ההיבט, אני חושב, הכי אקטואלי. קודם כל, התמונה הזאת שבה דן בית המשפט העליון, בימים הקרובים צפויה הכרעה, בתיק של דרי. וזה קצת מזכיר איזשהו רגע נשכח בהיסטוריה קצת רחוקה של שס, שנוגע לשנת 99, להרשעה הראשונה של אריה דרי, ולקשר של הזהות הזאת של שס, מה זה ה-DNA הזה של שס, הפוליטיקה, האימות עם המערכת המשפטית, שחוזר עכשיו, ועכשיו הוא חוזר בגדול, גם עם בנימין נתניהו ברקע, בוא נראה איזה קטע קטן. כשאתה בוחן את התוצאה, אז אתה אומר, כן, השני קמפיינים היו שני, שעבדו מצוין, שזה 99 ו-2022. החלטנו להרשיע את נאשם אחד, מר אריה דרעי, בלקיחת שוחד לפי שום אחד, במרמה והפרת אימונים, וכן בקבלת דבר במרמה בנסיבות מחמירות. שס הייתה באימות הכי מטורף שהיה כאן בפוליטיקה בין מפלגה לבין הממסד. נכון. לא היה דבר כזה. נכון. ראינו אבלים וחפויי ראש. ובסוף הרב עובדיה הכריע עם מה הוא זכאי. כבוד הרב עובדיה יוסף, האם על פי דין תורה? שס! על פי דין הוא זכאי! ובאריה זכאי! זה גם את כל הסיפור. זאת אומרת, בסוף הציבור שלנו מאמין לרב עובדיה, ולא ל-70 שופטים ו-2,000 שוטרים ו-500 חוקרים. אפשר למתוח קו ישר בין שס של אז להיום, כי שס התחילה בתור איזה מין תנועת מחאה אנטי-ממסדית כזו, עם הזמן היא הפכה להיות הממסד, ופתאום באירוע שהזכרת של הבג"ץ האחרון, שאנחנו מחכים לתוצאה שלו, כן יוכל להיות שר או לא יוכל להיות שר, כאילו היא חזרה אחורה. אז שס לא שינתה, אני חושב, הסנטימנט הבסיסי לא השתנה.
הסנטימנט הבסיסי הוא שאנחנו האאוטסיידרים. אנחנו האאוטסיידרים, אנחנו נאבקים מול מערכות גדולות, אנחנו מודרים. עכשיו, הרבה פעמים זה לא כל כך תואם למציאות, מכיוון ששעשי השלטון, ב-40 השנים האחרונות, יותר מ-30 מ-40 השנים האחרונות, שעש הייתה בממשלות. אני חושב שהציר הכל כך מרכזי שהיא משמשת בו עכשיו, הוא ברור מאליו. אבל המון דברים השתנו מסביב. מערכת המשפט נחלישה, זה דבר אחד. הדבר השני שהשתנה, זה שאני חושב שאם אז, ב-99, כאשר אריה דרי קיבל את התפיחה הזאת על הגב של הוא זכאי, כמה פעמים ראינו את הדבר הזה, אני חושב שעכשיו קצת זה יותר מובן. עכשיו אתה רואה שאל ה-17 מנדטים ההם שהגיעו לשס לאחר ההרשאה ב-99, הצטרפו היום עוד הרבה מנדטים. היום 64 מנדטים מדברים ככה, והיום בנימין נתניהו, זה בדיוק התמה שלו. מה התמה? התמה אומרת דבר כזה, דבר שהוא, אני חושב שהוא מטען חבלה. תגיד מוצדק, לא מוצדק, אבל הוא נפיץ מאוד במשטר שלנו. בא מנהיג פוליטי ואומר לעם, תגידו לי רגע, למי אתם מאמינים? לשופט או לי? לשופט או לפוליטיקאי? ליועץ המשפטי או לנאשם? אתה מדבר עכשיו על נתניהו או על דרי? על שניהם. ולכן אני אומר שהרגע ההוא ב-99, הוא רגע מכונן בפוליטיקה הישראלית, ואם אתה זוכר, בשנת 2020, כאשר נתניהו הגיע לבית המשפט המחוזי, אגב, אותו בית משפט, כן. שבו הורשע דרי, הוא מגיע עם צמרת הליכוד, אז עם מסכות כן. קורונה כאלה, ואומר, בעצם יש כאן מהלך נגד מצביעי הליכוד. זאת אומרת... זאת אומרת, נתניהו ודרי בעצם... משחקים על אותו, על אותה משבצת במובן הזה. על אותה משבצת, והם שניהם מגיעים עם אותו סנטימנט שאנחנו נאבקים במערכות הגדולות, ואני חושב שגם שניהם יודעים לעשות מזה מנדטים. שניהם באים לציבור ואומרים לו, תקשיבו, אתם תצביעו לי כדי, כי יש כאן אימות. יש כאן אימות בין המערכות. זה... אבל כמה זה, בסיפור המשפטי הנוכחי והקודם, בכל הסיפור המשפטי, ברור לי שאריה דרעי מרגיש פה המודר, ההוא שהאליטות רודפות אותו. אבל בשגרה, שים את העניינים המשפטיים בצד, בעשרות השנים שהוא ישב בממשלה, הוא, המפלגה שלו, לא משנה אני, איך הוא מכר את זה לציבור, כשהוא בינו לבין עצמו הסתכל בראי, הוא ראה שם ממסד, או הוא ראה שם את האיש שמודר על ידי הממסד? מאוד קשה לי להיכנס למוח של דרי, אבל אני חושב שיש לו את כל הסיבות הטובות לחשוב שהוא הממסד. ואני אגיד לך גם למה. שוב, יותר מ-30 שנים, הוא מכהן בממשלות. עכשיו ציר נורא מרכזי. אתה הידעת, קלמן, ששס היא המפלגה המיוצגת ביותר בישראל בשלטון המקומי. שוב, יותר מהליכוד, יותר מהעבודה, יותר מכל המפלגות הוותיקות. כי נבחרת, לא... כן, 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 אתה מדבר על מינויים, אתה מדבר על נבחרי ציבור. אני מדבר על נציגים במועצות המקומיות. שס הכי הרבה. שס הכי הרבה. זה אומר ששס יש לה שטח מאוד חזק, זה אומר שש"ס יש לה הרבה מאוד כוח בשלטון המקומי, בהרבה מאוד מקומות, והיא מצליחה באמת להזיז דברים. אם תעיין בהסכם הקואליציוני החדש, דבר שעשינו פה לפני כמה שבועות, בהסכם הקואליציוני החדש מעניק לש"ס ולמוסדות שלה, לרשת מעיין החינוך התורני, המון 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 כוח. זאת אומרת, אני חושב שיש כאן באמת איזשהו דיסוננס גדול בין העובדה שש"ס, וגם הליכוד, זה הגמוניה במובנים רבים, לבין העובדה שבסופו של דבר, ישראל מדברת פוליטיקת זהויות. אבל יכול להיות שאתם... ובפוליטיקת הזהויות הזאת, גם נתניהו וגם דרי, הם שניהם ברית האוטסיידרים. אבל יכול להיות שגם נתניהו וגם דרי, בואו נדבר על דרי, כי הוא העניין שלנו פה, הוא רואה את עצמו אוטסיידר מול מערכת המשפט, או מול מערכות אחרות, ובמקום אחר, לא. יכול להיות. לא יכול להיות אוטסיידר בכל המגרש. כן, אני חושב שיש לו את הסיבות הטובות, סיבות טובות מאוד, להרגיש הגמוניה. להרגיש שהוא באמת נותן הגמוניה. ובוא נראה עוד קטע קטן שבדיוק מדבר על העניין הזה, ושים לב למילים שמשתמשת בהם יהודית יוסף, האישה החזקה של ש"ס. קלתו. קלתו של הרב עובדיה יוסף, במשך המון שנים, אישה מאוד מאוד מרכזית בפוליטיקה הישראלית. מה היא אומרת לנו בראיון מיוחד? תנועה חברתית שדואגת לציבור הספרדי והכללי, דואגת לעולם התורה, למוסדות ולאינטרסים שלה, של בעיקר יותר לספרדים, שאני חושבת שלא היה הרבה שנים ככה. אני חושבת שהקנם של הספרדים, עד שהרב בא והעלה אותם, אני לא צריכה להגיד לך. היום הספרדים הרימו ראש.
במובן החיובי, היום כמובן. היום הספרדים הרימו ראש, התנועה הזאת, ובמובן, בוודאי שבמובן כן. החיובי, היא רואה את זה ככה, ואני חושב שיהודית יוסף ראתה, אני חושב, את המהלך הזה, היא מבינה היום ששס היא במובנים רבים הכוח, שס קראו לה עוד הרבה מאוד תהפוכות, עברה מלשון מוזניים לימין, קראו כל כך הרבה דברים סביב שס, תנועה אתנית, שהביאה לישראל, אני חושב, את פוליטיקת הזהויות בצורה נורא נורא נוכחת, ודי מצליחה במה שהיא עושה. כל השאר החל מהערב המהדורה. יאיר רטינגר, תודה רבה לך. תודה, קלמן. ולפני סיום אנחנו קופצים אחורה בזמן. לפני 37 שנים הזדעזעה מדינת ישראל אחרי שגופתה של מלה מלאבסקי, תיירת, ניצולת שואה מארצות הברית, נמצאה סמוך לשדה דוב. 10 חודשים אחר כך פוענחה הפרשה הזו. בשביל נידח בחוף תל ברוך נמצאה לפני כ10 חודשים גופתה של התיירת מלה מלאבסקי. פרשה פלילית מסובכת שנראתה בשעתה מוזרה ובלתי הגיונית כמעט, פוענחה שלשום בלילה. חווה יערי באה לכאן עם חוקרי המשטרה ושחזרה את נסיבות פגישתה עם מלה מלאבסקי, שבסופה מצאה התיירת את מותה. אביבה גרנות עצורה 50 יום. חווה יערי במעצר 54 ימים. יערי וגרנות גנבו את כספה של מלאבסקי מחשבונות הבנק שלה. כאשר טבעה את כספה בחזרה, לקחו אותה שתי הנאשמות לנסיעה הגורלית וניסו לשכנע אותה לוותר על הכסף. מלה מלאבסקי סרבה. השתיים עיקו אותה בשעת הנסיעה בראשה, במערוך או במקל. מחוסרת הכרה הוצאה מלאבסקי מן המכונית, הונחה לפני הגלגלים, ומתה מפגיעת המכונית. המקרה משך את תשומת הלב הציבורית, בעיקר בגלל שמה של החשודה ברצח. כן, נשים שיכלו להיות השכנות חמימות, שיכלו להיות עורכות דין. מדוע עבד לך, גברת? מעניין אותי. למה אני לא קורא משפט? מנסה להסתכל על הדמויות, על האנשים, על התשובות שלהם. כמו הצגת קולנוע. התנפלות של צלמי עיתונות, עיתונאים ומאות סקרנים, שרק עשרות מהם זכו להיכנס לאולם המשפטים ולצפות בהתרחשויות במו עיניהם. ראש צוות החקירה, פקד מישל חדד, הביא לבית המשפט את השחזור של חווה יערי לאירועים הטרגיים שהיו ב-10 במרץ 85 ונסתיימו במותה של מלה מלאבסקי. חווה יערי מובילה את החוקר חדד לאורך המסלול, שבסיומו נמצאה גופתה של התיירת האמריקנית בחוף תל ברוך. פסק הדין אינו מפריד באחריות של שתי הנאשמות למעשה הרצח, וקובע כי שתיהן אשמות במידה שווה. האם הייתה לנאשמות כוונה לרצוח את מלאבסקי לפני צטן לנסיעת השכנוע? השופטים סבורים שכן. הנסיעה לחוף תל ברוך, מקום המרוחק במקצת מיישוב, וההצטיידות במערוך או במקל, מעידות כי כוונת הקטילה נוצרה בשלב זה כחלק מהתכנון. העונש הנקוב בחוק על מעשה רצח, כל רצח, מאסר עולם. זה העונש שנגזר היום על חווה יערי ואביבה גרנות. זהו, סיימנו. את כל הכתבות והמשדרים שלנו אפשר למצוא ביישומון כאן בוקס לטלוויזיות חכמות, בעמוד היוטיוב של כאן חדשות וביישומון כאן. אחרינו מהצד השני עם גיא זוהר. להתראות.